עוד קצת דניס, לא נמשך הרבה. אתה באת בחצי הדרך. יש לך עוד פתמה, תזכור. יהיה לי אחד עם סיירות, אחד בלי. לעזור לך? לא. למה דווקא? זה יכול להיות כיף. הוציא אחת. שלוש. עוד אחת, עוד שלוש. נגד הכיוון תעשה. למה? ככה זה יוציא לך אותך. איך זה נגד הכיוון? מה זה? תסתמך למטה, תוציא למעלה. ואיך אני... זה... ואם צמח שמאלה, תוציא ימינה. 1, 2, 3, 4. עוד 2. יש לך שם עוד 25. עוד 2. אוי ויי. עוד 1. אחרי זה אתה מוציא מהביצים. לא, לא, לא. עוד 1,005. עוד 1. אבל כל הפתמה שלך אדומה. זה בגלל השמש. וואו. לא, נשאר קצת. רק תהיה בלי סיירות, עכשיו תהיה עם סיירות. אני אלך ככה. זה נכון ככה. עוד 3, 4. מה אתה רוצה? תשיל מאחד הבנות נגד ים. לא, קצת. מה אתה מוציא חלב? מה זה יש קצת? נשאר קצת. עוד 1. עוד 2. איך אתה לא סובל? אוי יו. אתה שנייה מוציא את הפתמה. אז אני אבלי פתמה 1. תלך ככה. תראה. כמו חדש. יד שנייה מרופא. מרופא תימני. דניס, אחרי זה נשאר לך את החזה ואת הבטן. אחרי זה צועות בתחת. זהו. אבל לא נשאר כלום. חלאס, חלאס. זהו. זה מה שאני... אוי אוי תן לי אוי. לעשות את זה. איך לזיין? אמא שלך תן לי. עכשיו תוציא לי למעלה. הוצאתי אחת.